להתכונן, אנחנו עוברים לסיליקון וואלי. לאן? קבל סטארט-אפ, ברדר, דירוג סקנים לפי איכות פירורי הלחם. אוקיי, אז... שלישק, ג'ייברד, היכרויות לציפורים יהודיות. וואה. וואה, אז קבל, וואטסאפ. הבנת, זה כמו... כן. טוב, אז אולי שליק שלק, פיתוח בסמארטפון. או! פשוט וחכם, בתוך כמה דקות יש לך פיתוח. גאוני! נכון? רק יש כזה כבר. אוף! אבל היי! אל תמשיך לחלום. למה לעשות סיפור מביטוח? רוכשים ביטוח מקיף לרכב מהסמארטפון ונהנים מלפחות 20% הנחה. יש על 5 ביטוח ישיר.